ברוכות הבאות. שולי אורפלי, אילן זוהר, ברוכים הבאים כולם. איזה כיף, איזה כיף שאתם פה. אני הולכת להכין, בואו נחכה עוד דקה שיעלו צופים. אני הולכת להכין עוגת מוס ב-10 דקות. העוגה הזאת של סימה ממן, מאימהות מבשלות ביחד. הכנתי אותה היום והיא כל כך טעימה, אז אני רוצה באמת באמת להראות לכם גם את הקלות שבה וגם את הטעם. אני למען האמת הכנתי את העוגה בצהריים. אני מקווה מאוד שזה יצליח לי להוציא את הרינג בשידור חי איתכם. ברוכים הבאים, ברוכות הבאות. טל בן דוסה, ברוך הבא, הבן שלי בצבא, הוא רואה אותי. לעשות קוקו, אני אעשה? שולי, לעשות קוקו? כן? טוב, שולי אורפלי אמרה לי לעשות קוקו, אז אני אלך לעשות קוקו עכשיו, למרות שאני לא אוהבת. זה בסדר, שולי? תודה, מאמי, תודה רבה. דוד שליים, ברוך הבא. טל, חיים שלי בלב, אוהבת אותך. דוד, ערב טוב, דורית. נחכה עוד חצי דקה שיעלו צופים. אם אתם רוצים לשאול אותי בינתיים משהו, אתם יכולות. אתי בועזיז, ברוכה הבאה. דוקטור אסף וכל צוות בית חולים איכילוב, שעושה עבודת קודש למען הילדים. מציל חיים, מצילי חיים, ברוכים הבאים. שושי פרץ, ברוכה הבאה. מימי, תודה מימי. תודה רבה, תודה רונית. יאללה, שנתחיל. זה בדיוק 10 דקות עבודה. יאללה, בואו נתחיל. זו הזדמנות לאחל מזל טוב לג'קי קורדובה, היה לו יום הולדת והוא חבר מאוד מאוד יקר ששאבתי ממנו המון המון, הן בפן של המטבח והן בפן האישי, אז אני מאחלת מזל טוב ויאללה בואו נתחיל. איציק ברוך הבא, חיליק, תודה רבה חיליק, אני מחכה לביקור דרך אגב. אתם רואים טוב? רואים טוב? אני יכולה להתחיל? תודה רבה שולי. הנה מאיר, גם חבר יקר. תודה שאתם פה. ג'קי, אני מקודם, עכשיו הצטרפת, אבל איחלתי לך מזל טוב. אתה חבר שלי מאוד מאוד יקר, מאוד אהוב. התחלתי את הדרך בפייסבוק איתך. לימדת אותי המון המון המון, גם במטבח וגם איש קשב. אתה איש מדהים ואני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. אז חברים, שנתחיל? יאללה. תודה רבה, תודה שולה. יש לי פה תבנית, אתם רואים טוב? רק תעדכנו אותי. עוגת מוס, עוגת מוס בחמש דקות, אסף, דוקטור אסף. אתם רואים טוב? ג'קי מגיע לך. יש לי פה תבנית קפיצית. אתם יכולים 24 או 26, זה לא משנה. שקף. השקפים מגיעים בכל מיני גדלים. זה כרגע. תודה רבה חיליק, אני ממשיכה. יש לי פה שקף. גזרתי שקף לפי גודל התבנית. ליטל ברוכה הבאה, ליטל פרנקו, מנהלת קבוצת בישול. אני מאוד שמחה שאת פה, אני אפילו מתרגשת. זהו, אני רוצה להתחיל. אז תודה שאתם פה.
גזרתי לי שקף. אני ככה עם חצובה, וזה קצת קשה לי להציץ למצלמה כל פעם, אבל אני אחרי העוגה אפרסם את המתכון בתגובות, ואם יש שאלות אני אשמח מאוד מאוד לענות. אני פה לכל שאלה ולכל, גם בפרטי. גזרתי לי את השקף, שמתי אותו בפנים. רואים? מרינה, ברוכה הבאה, מרינה צ'ינורוב. אני שמחה שאת פה, אני אוהבת אותך ברמות באמת באמת. היינו חברות וירטואליות ועכשיו כבר לא. דרך אגב, כל מי שרוצה לפגוש אותי, אני אשמח מאוד, אני אוהבת אנשים. ואני חושבת שזה זכות, זכות מאוד גדולה להכיר אנשים, לחבר לבבות, לעשות טוב אחד לשני, ורק מפה אנחנו צריכים לבוא, רק מפה. אז יאללה. הכנתי לי את התבנית, שמתי את השקף. אני רוצה שהעוגה תצא לי מקושטת, מקושטת. אני לוקחת תותים, הכנתי לי פה תותים שטופים, קיווי, ובננה, אפילו בננה, כל פרי שיש לכם בבית. ג'קי, אתה מלאך כפול. אני לוקחת את ה... איפה סכין? אין פה. אני לוקחת תותים וחותכת אותם לשלוש או ארבע. אני מניחה אותם צמוד לשקף. כשהחלק הזה מחוץ, כלפי חוץ, שיראו את הדוגמה. אפשר גם עם קיווי. נעשה חצי חצי, מה אתם אומרים? תותים וקיווי? ציפורה, תודה רבה. בואו נעשה חצי חצי. חצי קיווי, חצי תותים. ליאת חתוק, מלכת הג'ל, איזה כיף שאת פה, אני כל כך אוהבת אותך. אני אעשה חצי תותים וחצי קיווי. ועוד תות. בערך שתי תותים יוצא, שלוש תותים. כמה שאתם רוצים, אתם יכולים גם להצמיד. הנה, חתכתי לארבע. תודה נשמה ליאת, אוהבת אותך. ליאת חתוקה, מלכת הג'ל. תבקשו חברות, תהנו ממתכונים מדהימים. תסתכלו, הצמדתי את התותים לשקף. זה ברור? אחד נפל, אני מדביקה אותו, אין בעיה. עוד מעט נסדר אותם. אני מתחילה בעוגה, העוגה מאוד מאוד פשוטה וקלה. שתי שמנת מחיקה, וואי, לא הכנתי. עוד צוק, צוק, צוק. סליחה, סליחה, עוד שנייה, שנייה חוזרת. זה קורה, זה קורה. הכל מוכן אצלי, אבל שכחתי להכין שמנת מתוקה. אילנה ברוכוב, ברוכה הבאה. עוד מעט יש מפגש עם איילה, ואני שמחה לראות את כולכם. אני מכניסה לתוך הקערה של המיקסר שתי שמנת מתוקה. עוגה קלה ותעשה לכם את השולחן עשיר. שתי שמנת מתוקה. לנצל כל טיפה. אני מכניסה כוס סוכר, במקרה הזה שלושת רבי, שלושת רבי. הנה אחותי גם צופה בי מארצות הברית, אביב אחותי, אני מתגעגעת, דש לשירה, אני אוהבת אתכם. שלושת רבי כוס סוכר, אביבה בטח התגעגעת אליי, אז הנה אני.
Love you. שלושת רבי כוס סוכר. אני מקציפה. אביבה, תגידי לשירה שתצטרף לשידור. את העוגה אני לא רוצה לאכול היום. אם אני רוצה שהיא תישאר לי כמה ימים, אני פשוט לוקחת כפית ג'לטין טהור. זה חשוב. נכון, ליד חתוכה איתי ויכולה לאשר, חשוב להשתמש וג'לטין טהור. כפית. איך אני ממיסה ג'לטין? עם מים קרים. ממש טיפ טיפה מים קרים. אני מערבבת טוב. ואני מניחה בצד. מניחה בצד עד שזה יספג. אתם יכולים לקחת גם דף ועט ולרשום בינתיים מה שעשיתי. הקצבתי פה שתי שמנת מתוקה עם שלושת רבעי כוס סוכר. אני אתן את המתכון, מאמי, אני אתן את המתכון אחר כך בתגובות. מירי מסיקה, ערב טוב יקירה. שתי שמנת מתוקה, שלושת רבעי כוס סוכר. אני מורידה דרגה של מיקסר, מורידה אותו לחלש, מכניסה איסטן פודינג וניל, אחד איסטן פודינג. ואני שוב חוזרת, העוגה, המתכון הוא של סימה ממן, ואני מודה לה על מתכון מעולה. איסטן פודינג. שתי גביעי שמנת. שתי גביעי שמנת. תודה רבה, בטי. אוי, בטי, את שכנה שלי, את יכולה לבוא לראות? בואי, מוזמנת. שתי גביעי שמנת חמוצה. אני עוצרת את המיקסר ומכניסה שתיים. תומר תומאס, ברוך הבא. תומר תומאס הוא... אוי, אתה מקסים. בשר ברמה אחרת. חברים, מי שרוצה בשר טוב ודברים מיוחדים של הטריפוליטאים, האורגינליים, הכל נקי אצלו, הכל מסודר, הכל תענוג לראות אותו. תבקשו חברות. אני לא יודעת אפילו אם יש לו מקום בפייסבוק, אבל תבקשו חברות מתומר תומאס. זה בחור שאין מילים, שף, שף אמיתי, ממש. יסמין מחלוף, ברוכה הבאה. ערב טוב. אני שמה שתי גביעי שמנת. שתי גביעי שמנת לבנה. זה 750. הורדתי קצת כי הכנתי עוגה בבוקר, את אותה עוגה. אני מרוקנת מנוזלים ושמה 500 גרם. יופי. 500 גרם גבינה לבנה. מוצאת הקצפה קלה. חברות, זה כל העוגה. בינתיים הג'לטין, תראו כמה שזה... שימו לב כמה שזה כבר נספג. הג'לטין הטהור הוא סופג מאוד מאוד את הנוזלים במהירות מאוד מהירה. זה הכל, אני לא צריכה יותר. עכשיו, בגלל שנכנס פה ג'לטין, את הג'לטין המסתי, כפית ג'לטין עם 3-4 כפות של מים קרים. אני הולכת עכשיו להמיס את זה
4-5 שניות במיקרו. אז 4-5 שניות במיקרו להמסע של ג'לטין. ג'לטין תוך 3 שניות נהפך לנוזל, פשוט נוזל. אני מכניסה את תוך כדי ערבוב בזהירות, שלא יהיו גושים. חיליק, אתה מוזמן אליי הביתה. אני מזמינה אותך ואת אשתך ואת התינוקת המדהימה שיש לכם. תבואו. הבית שלי פתוח. התבנית קוטר 24, יסמין, כן. יש שאלות את פה? אני מכינה, רוזי, אני מכינה עוגת גבינה מוס ב-5 דקות. זה התבנית 24. נפתחת מהצד. יש פה שקף, שמתי שקף לכל אלה שהצטרפו עכשיו. יש פה שקף מסביב. שמתי לקישוט, הצמדתי טוטים. יש הרבה שלא יודעות איך יוצאת עוגה, עוגה כל כך יפה. אז הנה, כשאני אשפוך את המוס, אתם תבינו, חייבים שקף, כן. חייבים שקף, אם את רוצה שהטוטים והפרי שאת שמה יצאו לך עומדים ויפים. היי חמודה, יש לי אורחת מניו יורק, תודה רבה. אורנה לזריאן, ברוכה הבאה. אני ממשיכה. תותים, אילנה חריף, 3-4 תותים מסביב לסדר. אני חציתי אותם. הנה, אני אחצה עוד פעם שתראו. לקחתי תות. תסתכלו, אני אסובב את המצלמה. איזה כיף שמרינה איתי. מרינה חברה מאוד יקרה. מאוד. אלופה. אלופת האוכל הגרוזיני, הבוכרי. יש לה, מצמידה את זה לשקף פשוט. אני מצמידה לשקף. טוב, נמשיך. במקרה הזה שמתי, הרווחתי קצת קיבי וקצת תותים. אני אכוון את המצלמה. תודה רבה נוגה, תודה רבה דש לדוד. תסתכלו, אני מקציפה עוד קצת את הג'לטין בזהירות רבה, בזהירות שלא יהיו גושים. אני שופכת. לא חייב להשתמש בג'לטין. אלי אטיאס, ברוך הבא. מרינה, אני אשמח להיפגש איתך, אני אשמח לארח אותך. את יכולה גם לישון אצלי, אני אתן לך חדר. אנחנו עושות לייב ואנחנו הולכות לפוצץ את הפייסבוק. לפוצץ, מרינה, אני מבטיחה לך. אני מחכה לך בקוצר. הרבבתי את הג'לטין. עכשיו, מה שקורה, איסטנט וניל אחד, אילנה חריף, כן, זה מספיק. עכשיו, מה שקורה, לא חייב ג'לטין. אפשר את העוגה הזאת בלי ג'לטין. פשוט אני לא אוכלת אותה היום ולא מחר, אני צריכה את זה ליום שישי, ליום הולדת. אז החלטתי לשים ג'לטין ככה שהיא תחזיק טוב. ברוכה הבאה, מיכל. אני כל כך אוהבת אתכם. כל אחת שנמצא פה, אני פשוט אוהבת אתכם. תסתכלו עכשיו איך אני שופכת. אני אכוון את המצלמה. די שיקר. דוד. דוד, אני נשבעת לך, אני מכינה עכשיו עוגה.
אתה מוזמן לכבוד היום הולדת של הבת שלך לבוא לקחת אותה. לבוא לקחת אותה. הנה, לפני כל הצופים, אתה מוזמן לבוא לקחת אותה. בשמחה ובאהבה. את כל המסה הזו אני שופכת לתוך התבנית בשני חצאים. אתם רואים, נכון? אני מתחילה להכניס קצת, ללחוץ קצת לכיוון הפירות שיכנסו בפנים. כיסיתי את הכל, הכנסתי, החדרתי בין החורים, כי עשיתי רווחים בין הפירות. אחרי שהכנסתי את כל הקצפת בין הפירות, אין שום בעיה לקחת את כל הגבינות ולשפוך. זה הכל, זה כל העוגה. סבא מתקשר, תחזור אליו. אני לוחצת את כל הקצפת. לתוך העוגה, זה הכל, סיימתי את העוגה. אני מסדרת ככה יפה, שזה לא יצא מהשקף. יש כל מיני גדלים של שקפים. העוגה הזאת הולכת להיות במקרר. העוגה הזו הולכת להיות במקרר עד מחר, ואפשר לאכול אותה כבר מחר. אין שום בעיה. עם הג'לטין זה לוקח כמה שעות להתייצבות, ואני צריכה אותה ליום שישי, אז אני אשים אותה. עכשיו תסתכלו רק, היא לא מוכנה והיא טריה. עכשיו אני הכנתי עוד עוגה, אני אספר לכם על העוגה השנייה, אני אביא אותה. הכנתי עוד עוגה, אבל הכנתי אותה ברינג. רינג 24, מאוד גבוה. עכשיו, מה שאני עושה, אני מוציאה את זה בשידור חי. אני לא יודעת איך היא תצא, מה היא תצא. אבל אני עשיתי פה, לפי דעתי זו טעות, אבל אני סולחת לעצמי. עשיתי תחתית. התחתית היא עם ביסקוויטים. 350 גרם ביסקוויטים תכונים, 330 גרם יותר נכון, ו-100 גרם חמאה. לדעתי מוס לא כל כך הולך עם התחתית הזאת, אבל הלכתי על זה. אני רוצה לפתוח את העוגה, להוציא, לשלוף את הרינג בשידור חי, אני לא יודעת איך זה יקרה. רגע, תסתכלו, פה אימסתי, פה תחנתי, למעלה תחנתי תותים, תחנתי אותם, בישלתי אותם עם מעט סוכר, שליש כוס סוכר, שתי כפות קונפלור ושליש כוס מים, בישלתי את זה קצת על הגז ויצא לי נחמד דווקא. תודה רבה, תודה. אני אשמח מאוד שתגיעי לארץ ואנחנו נתראה. אני רוצה לשלוף את הרינג מולכם. אני לא יודעת איך יהיה. יכול להיות שיהיה פשלה. יכול להיות שלא, הכל בלייב, הכל מולכם. אז יאללה, בואו נשלוף את הרינג. אתם רואים? אני מאמינה שכן. העוגה עוד לא התייצבה לי. השקף עולה, אני דוחפת אותו קצת למטה. זאת העוגה. זו העוגה. אילנה חריף, אני אעלה תכף מתכון מסודר. שולי אורפלי.
תראי כמה שזה יפה. תסתכלו, בשידור חי לא ידעתי איך זה יצא. יש אפשרות לשים תחתית, ויש אפשר גם בלי. אפשר גם בלי. וזה בסדר ובלי. עכשיו בואו תראו מה קורה לעוגה הזאת כששוטים. אני אוציא אותה, אתם יודעים מה? אני הולכת על זה. אני הולכת על זה. רק בשביל שתראו את הדוגמה, איך היא תצא. תסתכלו. הנה הקיבי. ציפי, תודה. תסתכלו. הוגה בחמש דקות. עכשיו, בשביל שזה לא ישעמם, אני קצת אקשט אותה. זה בעיה כשמוציאים... טוב, אני אכניס את זה אחר כך. תודה רבה. תודה, מאיר, שולי, אורה. תודה רבה לכם. שזה לא ישעמם, אני קצת אקשט אותה. תודה, ליאת חתוכה. יש אפשרות לשים בעצם תות. תות. נפזר קצת שוקולד. יש גם את השוקולד המוכן הזה גם. יכולתי לשים את השוקולד המוכן בצורת פרח פה. כיד דמיונכם, פשוט כיד דמיונכם. תודה רבה חמודה, אני גם אוהבת אותך. פה אני גם שמה קצת שוקולד. ככה שזה לא ייראה משעמם. הנה, יש לי עוגה. עוגה בחמש דקות. תסתכלו. העוגה הזו נכנסת להתייצבות. של 24 שעות. תודה רבה שולי, תודה רבה ציפורה. העוגות האלה נכנסות למקרר להתייצבות. אפשר עם ג'לטין, אפשר בלי ג'לטין. אופס. עם ג'לטין, בלי ג'לטין. עוגה בחמש דקות עבודה, זה לא הרבה זמן. וזהו, אני אשמח לענות על כל שאלה. אתם רואים את הסינר שלי? חיים מסילתי, ברוך הבא. ברוך הבא. רואים את הסינר שלי? ברוך שעשה אני אישה. הגברים מברכים ברוך שלא עשה אני אישה. אבל אני מברכת כל יום ברוך שעשה אני אישה. זהו, אני אוהבת אתכם. לכל שאלה אני פה. לא אוכלים את זה כפו, ריקי, אוכלים את זה, כשזה נמצא במקרר 24 שעות, אז זה מתייצב. זהו, אני אשמח לענות על כל שאלה. אני פה, אני איתכם, אוהבת אתכם. תודה רבה, תודה שרי, תודה. תודה רבה מאיר, תמסור לך עוד חדש. אני, כן, אני שמחה להיות פה ואני שמחה להסביר את מה שאני שואבת, אני רוצה שישאבו. וזהו. תודה רבה די שיקר, גיטה, כולכם, אני אוהבת אתכם. תודה על כל הפרגון, על כל האהבה. זהו, אני מסיימת את השידור. שיהיה לכולם רק מתוק, מתוק ומתוק. ושיהיו רק בשורות טובות. אוהבת אתכם. תודה אילנה, גם אני אוהבת אותך.